אחת היה מלך, אנחנו עכשיו בשעת סיפור לפני השינה. פעם אחת היה מלך, אני אנסה לשחזר את הסיפור. והמלך הזה, היה לו בבית את התמונות של כל המלכים. אבל היה מלך אחד שלא היה לו את התמונה שלו. והוא רצה להשיג לאוסף את התמונה של המלך, שאין לו את, אין לו את התמונה. ואז הוא ניסה לברר איך משיגים את התמונה שלנו, של אותו מלך. עכשיו, איך הוא ידע? עכשיו, המלך הזה שלא היה לו את התמונה שלו, קראו לו המלך הנסתר. למה המלך הנסתר? כי אף אחד לא ראה אותו. אבל המלך הזה, הנסתר הזה, כשהוא היה חותם בחתימות, הוא היה נגיד עושה משלוחים כאלה בחתימות, תמיד הוא היה חותם, אני איש ענב באמת. הוא אומר, יש לי ענבה וענבה אמיתית אפילו. נכון? זה מה שהיה ניסיון. אמר, אני ענב, יש לי ענבה באמת. אה, לא, סליחה, סליחה, הוא אמר גם אני גיבור, ואני גיבור, ויש לי ענבה. עכשיו, אז המלך הראשון... אז המלך הראשון... עכשיו, מה שקרה זה שאותו המלך הנסתר הזה, אף אחד לא ראה אותו, כי הוא תמיד היה מתחבא בתוך הבית. גם המשרתים שלו לא ראו אותו, אף אחד לא ראה אותו. אף אחד לא ראה אותו. גם העם שלו... שהולך בצעדה, תמיד הוא היה שאף אחד לא יראה אותו. והוא אומר ככה את המדינה. ועכשיו המלך שלנו אמר, אני חייב להשיג את התמונה של המלך הנסתר הזה. חייב להשיג. רוצה לדעת, רוצה חייב, אני חייב את התמונה, את הפרצוף שלו, חייב לתפוס. באנלוגיה, אני חייב לזהות את זה שאי אפשר להגדיר אותו. אני חייב להשיג את התמונה של הכלום. חייב להבין מה זה הכלום הזה, חייב להבין הכלום הזה. אז המלך, עכשיו, מה האנלוגיה פה? המלך זה אתה, המלך הנסתר זה האין, שהוא כאילו מנהל מסע ומתן, כן, הוא מנהל מסע, הוא כאילו בקשר איתנו, זאת אומרת, אתה יודע על קיומו, אבל אתה לא יודע מי הוא, אתה מבין שהוא מתפעל אותך, אבל אתה לא יודע מי הוא, מי הוא, מה הרעיון שלו, מה האינטרסים שלו, מה אתה יודע עליו, מה אתה יודע מה לחיים האישיים שלו, מה עושים בשעות הפנאי, מה קורה איתו? בכל מקרה, אז המלך קרא לחכם, המלך שלנו, קרא לחכם שלו, אמר לו, תראה, יש מלך אחד שאומר שהוא גיבור ואיש אמת ויש לו ענבה וזה, אז הוא אומר, תראה, זה שהוא גיבור אני יודע. איך אני יודע שהוא גיבור? כי הוא אומר, כל מי שרוצה להתקרב אליו לארמון, אז אפילו בדרך לזה יש לך שם מכשולים ויורים עליך ויש שם ביצה ואתה יכול לתבוע, כאילו אין מצב להגיע אליו. זה גיבור, תראה, כאילו יש לו הגנות וחומות, אף אחד שלא יתקרב. מי שמנסה להתקרב יכול להשתגע, למות, באנלוגיה. מה זה גיבור? כמובן שהוא כאילו, הוא לא פרייר, זאת אומרת, אתה לא יכול, זה כאילו, יש דרישות, הוא לא... אתה לא יכול לשדוד אותו ברחוב. אז דיברת איתי על גיבור שזה מציג פחד. כל דבר, הכוונה, הפחדים שמונעים ממך להבין את עצמך, הם בעצם החיילים של האין שעומדים בינו לבינך. אה, באנלוגיה. בכל מקרה, הוא אמר לו, אבל אני חייב להשיג את התמונה של ה... הוא אמר לו, אתה החכם, אני חייב להשיג את התמונה של המלך הזה. אז מה שמסופר בסיפור של רבי נחמן, זה בסיפור המעשיות, בסיפור השישי, אז מה שמסופר, שהוא אמר, אוקיי, אני אלך להשיג לך את ה... אין בעיה, אני אמצא לך את ה... את התמונה של אותו מלך. מה הוא עשה? הוא אמר, כדי... להשיג את התמונה של המלך, קודם כל צריך לשאול המדינה שלו. נסע לאותה מדינה, ואז מה היה עיקר ההתעסקות שלו? ללמוד את הביזנס של המדינה, ללמוד מה עושים שם, מי הם, מה הם, וככה לאט לאט הוא יכול לעלות בדרגות ולהתקרב למלך. היה חשיב, זאת הייתה חשיבה שלו. עכשיו מה הוא עשה? הוא ראה שכל המדינה שם, כולם משקרים את כולם. כולם אומרים לך ככה, אומרים לך ככה, זה דופק את זה, זה דופק את זה, אתם פה שוחד, פה שוחד, הכל, כולם מרמים. עכשיו הוא היה קומבינטור, הוא רצה בכלל לפגוש את המלך. אז הוא, מה הוא עשה טריק? הוא נתן לאנשים לרמות אותו, אבל כל פעם הוא הגיש ערעור. עוד פעם, הוא נתן לאנשים לרמות אותו, אבל הוא הגיש ערעור, ועוד ערעור, ועוד ערעור, ועוד ערעור. עכשיו כל פעם שמגישים ערעור, הוא צריך לעלות למעלה ב... הוא צריך לעלות למעלה, כאילו טוב, ירור לשר, ירור לזה, ירור לזה, ירור לזה. היררכיה, עולה בהיררכיה. עכשיו, מה זה הירור? שאני שואל אותך, אז מה? אז מה? למה? אין בעיה, תשאלה, למה? למה? חייבים עוד למעלה. ואז בסוף, הוא הגיע עד לפני המלך, ואז המלך אמר לו, מה אתה רוצה?
אז הוא אומר לו, תראה, אתה יודע, זה לא באמת אכפת לי שדפקו אותי. הוא אומר לו, אבל עכשיו הבנתי למה אתה מסתתר, כי אלה כל כך שקרנים, שאתה לא... הוא אומר לו, תראה, אני בהתחלה הייתי בטוח שאם כל המדינה הזאת כל כך נוכלים, כנראה שגם אתה נוכל. כי אם כל המדינה הזאת רמאים, אומרים אדם מסריח מראש, הייתי בטוח שגם אתה נוכל. הוא אומר, אבל עכשיו שאתה מסתתר, הבנתי למה אתה מסתתר, הבנתי שאתה לא נוכל. הוא אומר, אתה, יש לך מדינה של כל כך הרבה שקרנים, שאתה מתבייש, להצטלם איתם ביחד. אני לא רוצה שיהיה תמונה שאני נמצא ליד אלה. חייב להסתיר את עצמי, רוצה להעלם, להיות כלום. עכשיו, ואז המלך, עכשיו, מה שקרה זה שעמדו שם השומרים ליד המלך, עכשיו, הוא עוד לא רואה את המלך, המלך עוד מסתתר מאחורי הפרגוד. עמדו שומרים, והם אמרו, מה, איך אתה מדבר? מה אתה אומר שכולם שקרנים? כי הוא מדבר גם עליהם, לא משנה, הוא אומר, כולם שקרנים וזה, כאילו, והם החלו ללחץ, כאילו, איך הוא מדבר? הוא בעצם לא שופט אותם. אז הם רצו להשתיק אותו. אז המלך אמר להם, לא, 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 תנו לו לדבר. קיצור, תנו לו לדבר. אז המלך התפלא, אמר, מי זה בן אדם הזה שיודע, שמבין מה קורה פה? כי המלך חשב שהוא לבד. חשב שרק הוא חושב שהם שקרנים ולא בא להיות איתם. פתאום הוא קולט, יש פה מישהו שקולט פה את כל הככה וככה, וזה שיקר טוב בזה, זה שיקר טוב בזה, זה. אז המלך אמר, אני חייב לראות אותו. המלך אמר, אני חייב לראות את הבחור שגילה, שיודע כל כך הרבה. אז מה שהמלך עשה, המלך פתח את המילון להסתכל על מי זה. אז הוא ישר הוציא את המצלמה, צילם, אין בעיה. הושג, אוקיי, תודה רבה, נעים מאוד, יש את המצלמה. זהו, עכשיו חזר למלך הראשון, אמר לו זאת התמונה. מה זה אומר בתהליך? מה שאני מנסה לומר, רבי נחמן העביר שם מסר. המסר של רבי נחמן היה שכדי לראות את המלך, המלך, הכוונה, יש פה שני מלכים. המלך, האגו, מה זה מלך? האגו. האגו הזה, והאגו של אלוהים. עכשיו, מי שרוצה לראות את האגו של אלוהים, כאילו המלך הזה, האני הזה, רוצה לדעת מי אני פעם. מי האני הראשון שלי? האני הקטן, רוצה לפגוש את האני הגדול. ואת מי הוא שולח למשימה? את החכם. מי זה חכם? את השכל. השכל, אתה אומר לשכל, האני אומר לשכל, חפש לי, תביא לי את התמונה של, של האני הראשון, אבל האני הראשון מסתתר, למה שהוא לא רוצה לפגוש אותך, לא רוצה להצטלם איתך ביחד, הוא אומר, עזוב, זה שקרנים, לא יודע מה לדבר איתם. ואז המסר המרכזי של הסיפור שרבי נחמן אומר, כדי לראות את המלך, אתה חייב לגלות את השקרים שיש במדינה. ומסופר, מה זאת אומרת לגלות את השקרים שיש במדינה? הכוונה היא להבין את כל המניפולציות עד למניפולציה הכי, הכי קטנה שבתהליך. עכשיו, מה שאנחנו עושים פה בעצם, עושים את זה, את אותו תהליך, עושים מזוויות שונות. מה זה אומר להבין את כל המניפולציות? זה אומר להגיע למצב, ואני רק אחדד, שאפילו כשתורם מולך קיר, אתה רואה את המניפולציה שבדבר, אתה רואה את המניפולציה של החושים עליך. אפילו שאתה אומר, הנה שולחן, אתה רואה את המניפולציה של ההפרדה של התודעה בין השולחן לכיסא. זה פשוט ללמוד את המנגנון האסוציאטיבי, מה שאתה אומר. את המנגנון כולו, לא רק האסוציאטיבי. אפילו נגיד שאתה אומר, אתמול קרה לי, אתה רואה את המניפולציה שהזיכרון עושה עליך. כשאתה אומר, יקרה לי, אתה רואה את המניפולציה של התפיסת העתיד שעושה לך. פשוט אתה אמור לגלות את כל השקרים של, של המדינה. עכשיו, מה אנחנו עושים פה? מה עושים פה בכל התרגילים? אני מנסה להביא את הבן אדם להיות אמיתי. מה זאת אומרת להיות אמיתי? זאת אומרת, נגיד, אני אומר לו, אתה בטוח? זה בדיוק ככה? זה לא ככה? כי אם מישהו אומר משהו שהוא לא בטוח, זה נקרא שהוא עושה מניפולציה. כי אם אתה מוסיף מילה, כל, באמת כל, למה אתה כל? רק, רק, גם, אתה בטוח, לא בטוח. עכשיו, הדברים האלה, יש פה המון, זה קודם כל זה התהליך. התהליך זה להביא את הבן אדם, כדי לדעת מי אתה באמת, אתה צריך לא לראות שום שקר בדרך. זאת אומרת, אם אתה רוצה לראות את האמת, אתה חייב לא לשקר בשום דבר. כאילו אם אתה, זה כמו נגיד שאתה רוצה לראות משהו, ויש לך באמצע שכבות של ערפל. או נגיד זכוכיות של טשטוש.
עכשיו אם אתה רוצה בדיוק לראות, אתה צריך את כל השכבות שבאמצע להסיר. אם אתה אפילו ניילון, אתה מתחיל לראות את זה עקום, מטושטש. עכשיו מה שאנחנו עושים פה, עושים את התהליך עכשיו. מה שמי שרוצה, יש באתר מאמרים שבהם יש גם את הכיוון של המניפולציות מהכיוון ההפוך. זאת אומרת, שאני אומר לך, תקשיב, שים לב למילה כזאת, למילה כזאת. מה אתה אומר לכיוון ההפוך? אז אני מסביר מה זה כיוון ההפוך. פה אני מלמד אותך כל, כאילו איך להטיל ספק בדברים. כן. אוקיי, תטיל ספק, תטיל ספק. אבל מה שכאילו שאין פה, או שיש פה לפעמים, זה, וגם יש פה את זה לפעמים, אבל נגיד בפחות מסודר אולי, הקטע של לתת לך דוגמאות, נגיד בקטע של איך בקטע הפוזיטיבי לעשות את ההפוך, איך להפוך את האפשרי למחויב. זאת אומרת, אם אתה נגיד למישהו, אם אתה נגיד רוצה לגרום למישהו להגיד משהו, אז נגיד לדוגמה תקצין לו. תוסיף את המילה הזאת, תוריד את המילה הזאת, שנה את המילה הזאת. ואיך זה תעמיד השקרים של עצמך? עכשיו, עכשיו, עכשיו. זה אותו דבר, זה כאילו יש אחד שאומרים לו אל תשקר, ויש אחד שאומרים לו תשקר. אבל זה אותו דבר, כי כדי לשקר אתה חייב להיות מקצוען. כדי לא לשקר אתה חייב להיות מקצוען, וגם כדי לשקר אתה חייב להיות מקצוען. אם אתה רוצה להיות מקצוען, וזה אותו רמת קושי, זה קשה באותו מידה, זה לא... אם אתה רוצה להיות מקצוען, עכשיו זה אותו דבר. עכשיו, הקטע הוא, זה בעצם הרעיון, זה הבנת המנגנון. שכשבן אדם אומר משפט, אתה מבין בדיוק למה הוא הוסיף את המילה הזאת. נגיד, מבחין, נגיד, דהו שישב פה, נגיד לדוגמה, שמתם שהפרקינגסון, נגיד, הוא אמר, אני לא סובל בגלל הכאב. הוא אמר, כאב זה סבל, נגיד. שבזה, נגיד, זה סוג תפיסה, נגיד שיש אחד אומר, אני סובל בגלל הכאב, בן אדם אומר, הכאב הוא סבל, זה שני דברים שונים. זה חיוב עובר. בוא נגיד שבן אדם אומר, ברור, ברור. זה שונה מבן אדם שלא אומר את זה. או נגיד, אם הוא היה אומר את המילה אחרת, הוא אומר ככה, אמר, אני חושב ש... הוא אמר, כאב זה סבל, או אני חושב שכאב זה סבל. יש, כל מילה יש לה משמעות. כל מילה, כל תזוזה, כל דבר. עכשיו, ההבנה של הדברים האלה, הבנה, שכשאתה מדבר עם מישהו, הוא אומר לך, זה לא עוזר לי, או אני חושב שזה לא עוזר לי, או שאומר לך זה לא עוזר לאף אחד, או שאומר לך זה לא יכול לעזור לאף אחד, או זה אף פעם לא עזר לאף אחד, או אני לא חושב שזה יכול לעזור לאף אחד, או אף פעם לא ראיתי מישהו שזה עזר לו. כל אחד זה משמעות אחרת. כל אחד זה משמעות אחרת. אף פעם לא ראיתי מישהו שעזר לו, זה משמעות אחת. אף פעם לא ראיתי, אני לא חושב שזה יכול לעזור למישהו, זה משמעות אחרת. כל משפט, כל מסר, אפשר להעביר אותו במאה דרכים, נגיד. את אותו משפט, את אותו רעיון, אפשר להגיד מאה צורות. וכל צורה יש לה המשמעות שלה. למה הוא ככה, למה הוא ככה, למה הוא ככה. עכשיו, מי שמבין את זה, הוא בסוף רואה את האמת. כאילו, הוא בסוף רואה את הפנימי. את האחד, את המלך, את מה שזה לא יהיה. אבל מה ש... כי הרבה פעמים שואלים מה אנחנו מתרגלים פה. אז אני מסביר, מה שאנחנו מתרגלים זה הבנה. שתבין ברמה הכי בסיסית, שמישהו אומר לך, תעשה ככה ולא ככה, תבין למה הוא אמר את זה, למה הוא אמר את זה ככה, למה הוא לא אמר את זה אחרת, למה פה, למה שם. עכשיו, ברמת מילים, מה המשמעות של המילה הזאת, מה המשמעות של המילה הזאת, כל מילה היא מיותרת, היא הכרחית, למה הוא הוסיף אותה, למה הוא לא הוריד מילה, למה קודם הוא אמר איזה מילה ועכשיו הוא הסיר אותה, מה הוא שכח את המילה או שהוא הסתיר אותה, למה הוא הוסיף איזה מילה, מה הוא התבלבל או שהוא הוסיף אותה כדי להגיד משהו. כמו שאותו פעם תפסתי, זוכרים? לא תפסתי, לא כל כך קשה לתפוס, דיברנו על זה, שהוא אמר, אני עכשיו רוצה לשאול שאלה פרקטית. נכון, עם הפרקטית שלו. מה הפרקטית? מה הפרקטית? מה הפרקטית? שימושי. כן, לא משנה, נגיד שהיא אמרה לי, אני כבר כמה ימים אני איזה. מה אתם צריכים לספור על זה כמה? יש סיבה, יש סיבה. יש סיבה לכל דבר, יש סיבה, יש סיבה למשמעויות. בן אדם אומר, אני תמיד ככה, אני לאחרונה ככה, אני עכשיו ככה, אני אתמול ככה. יש סיבה, זה לא סתם, אוסיף את האינפורמציה הזאת. שמישהו אומר, ואתה אומר, יש הסיבה שהוא אוסיף. לאחרונה, זה הסיבה. אני יודע בסוף, מה יש לו בראש, בבטם ליין, אני יודע. עכשיו הוא צריך לעמוד לו שגם הוא יבין את עצמו. תן שתי דוגמה שבין סתם דוגמה, לאחרונה אני הבנתי, או הבנתי ש... או אני מבין ש... כן.
לדוגמה, נגיד, לדוגמה. נגיד שמישהו אומר לאחרונה, יכול להיות שהוא, תראה, לאחרונה נגיד, הבנתי ש, או לאחרונה הבנתי ש. כן, זה לפני זה או זה. איך? לאחרונה הבנתי ש, או אני מבין ש. אז קודם כל אני מבין ש, זה יותר אקסיומטי. זה פה. עכשיו בוא ניתן זוויות, בוא ניתן. נגיד שמישהו אומר, נגיד, הבנתי, אני מבין, אני מבין. אבל אם נגיד אומר, הבנתי, אז הוא הבין עכשיו. לא, הוא מתאים לספק, הוא אומר, אולי עכשיו זה שונה, אומר, עכשיו, ומצד שני יכול להיות הפוך. כלומר, זה לא אני מבין, אני הבנתי את זה כבר, זה הבנתי, הבנתי, בסדר, זה כבר ברור, זה הבנתי, הבנתי, כי יכול להיות גם הפוך, שכלומר, הבנתי, מובן, אז להגיד, מובן. מה זאת אומרת, זה כבר הבנתי את זה. אז עכשיו, זה כבר תופס לו שם. רגע, חכה, רגע, שאני רגע רוצה לתת עוד, בוא נחדד, נגיד שאני אומר לאחרונה, מצד אחד, כל הזמן. הוא מחפש את ה... רוצה לדעת, איך בסוף נדע, לזה עוד איך נחליט. נגיד שבנאדם נגיד אומר לאחרונה הבנתי, מצד אחד הוא בעצם מצמצם את ההבנתי. אני לא בטוח בזה כל כך, לאחרונה הבנתי. אני לא כל הפנש, מה זאת אומרת, אני הבנתי את זה. לא, לא, לאחרונה, רק לאחרונה. זאת אומרת שזה הבנת ראייה. כאילו, זה יכול להיות שהוא טועה. כשהוא אומר לאחרונה, הוא בעצם אומר, המילה לאחרונה היא בעצם מחלישה את המילה הבנתי. נכון. כלומר, זה לא הבנתי, זה הבנתי ביומיים האחרונים. אבל יש בן אדם, אבל מצד שני זה גם יכול להיות הפוך. נכון. זה יכול להיות הפוך. כלומר, תראה, הבנתי פעם, לא, זה לא הבנתי. לא, זה הבנה טריה. לאחרונה הבנתי את זה, זה די כבר, אחרי שבדקתי, זה בדיוק לאחרונה קלטתי את זה, זה לא עוד לחשוב שזה הבנתי פעם, את שמני את זה. אז אתה צריך להיות ערני לפי ההקשר, אתה מצליח כמה מקומות נדע, אתה מצליח, רגע, למה אומר לאחרונה? למה אומר לאחרונה? כי הוא רצה להסתייג או כי הוא רצה לחזק? אז יש פה משהו שהוא לפני, אתה רוצה שאתה עצמאי זה להיות ערני. לא, קודם כל, שנייה. זה שאתה מבין, זה שאתה שומע... אז תתן לי לתת את התשובה, כשמישהו אומר לאחרונה הבנתי ש... אז קודם כל אני יודע שהוא יכל להגיד אני מבין ש... והוא החליט להגיד לאחרונה, והוא החליט להגיד הבנתי ולא אמר אני מבין, ובנוסף לזה הוא גם הוסיף את המילה לאחרונה. עכשיו אתה נרשם בספר, אוקיי, הוסיף, הבנתי, הוסיף לאחרונה, אוקיי. עכשיו, מה הוא בא להגיד בזה? רק לאחרונה, ולא לפני, ואולי בעתיד אני אבין אחרת, אותו דבר, לאחרונה, כאילו קודם כל זה גם תלוי איך הוא אמר את זה. תלוי איך הוא מדגיש את המה. כן, זה אבל גם תלוי, לא, אבל מצד שני, לפעמים הוא מדגיש משהו, הוא בעצם מדגיש את ההפך. זאת אומרת, הוא חושב שהוא משדר משהו, הוא בעצם אומר את ההפך. הוא כאילו משדר ביטחון, נגיד שהוא אומר לך, מה זאת אומרת? כולם אומרים את זה, אז הוא שידר חולשה. כי כולם. כי הוא לא אמר, אני חושב את זה. הוא מסתבר לך, אחרים, הוא מסתבר לך. מה זאת אומרת? אני ניסיתי לשדר שיש לי ביטחון, כן, אבל אתה... אני לא שאני גם מבין, אם הבן אדם אומר משהו, ואני ואתה עומדים ומקשיבים משהו, למה אתה שומע משהו אחד ואני שומע משהו? קודם כל אתה לא שומע, שנייה, קודם כל שנינו שומעים את אותו דבר, אנחנו מפרשים את זה אחרת. עכשיו אני פשוט שם לב יותר למילים. למה זה שאלה? רגע, קודם כל אני שם לב יותר למילים, ודבר שני, גם אני מצליף את המידע. אם הוא נגיד מושך לכיוון מסוים, אז אני יודע שהוא קודם משתמש במילה לאחרונה, מזה אני יכול לתקוף אותו לפני לאחרונה. למה אני לא עושה את זה? כי אתה עוד לא התעוררת. אתה עוד באמצע השינה, אתה מטושטש, שמעתי, לא שמעתי, קראו לי, לא קראו לי. מה השעה עכשיו? מה זה מה השעה עכשיו? מה אתה צריך להחליף את השעון כבר אתמול? מה, אתה חיכית לבוקר? בבקשה, בשביל זה איחרתי. או שההפך. אני ידעתי שאני רוצה לבוא, אז אתמול כבר כיוונתי את השעון, אתמול במהדרין, בלפני, וכבר כיוונתי את השעון מעורר לפי השעון... לא, יותר מזה, גם אתמול כבר לקחתי את השעון, וגם את השעון המעורר, כיוונתי אותו שעה קודם, כדי שאם בלילה יתחלף את השעה עוד פעם אוטומטית, יהיה בכל מקרה, שבכל מקרה יתפוס אותו. זהו. זה מלכודת בתוך מלכודת, אחי. תראה, זה עניין, תקשיב. אני עשיתי את התרגיל הזה עם עצמי. אז דבר את עם עצמי, פשוט את כל המחשבות שיש לי בראש. כשאני מדבר, אני בדקתי, רגע, למה אמרתי את המילה הזאת? למה אני אמרתי את המילה הזאת? לא למה הוא, מה אכפת לי לנו בכלל? למה אני אומר את זה? תבין, ברמת מילים, כשהמחשבות עולות לך בראש, את המחשבות עצם אתה בודק. זה אמת, זה לא אמת, למה אמרתי? למה חשבתי את זה? מה המשמעות? וככה עושה המנטליסט. מישהו שהוא באמת טוב בדברים האלה, ואז כאילו, אדם השני מופעם איך הוא גילה על עצמו, או איך הוא עשה דברים,
הוא יודע לזהות, יש לו כל דיוק של מה שאדם מוריד. נכון, ככה זה עובד, ככה זה עובד, נכון. אבל אצל זה עובד על המעלה מסוימת. נכון, נכון, נכון. כן? אתה יכול לפתוח גם בית קפטור. רגע, סליחה, רגע. אתה קיבלת תשובה לשאלה שלך. אתה קיבלת תשובה לשאלה שלך? לא. אוקיי, אז בוא נסביר את זה עוד פעם עד שתבין. מה השאלה? השאלה שלנו מקשיבים. אתה עכשיו מלמד לשים לב למילים. בוא נגיד ששנינו למדנו לשים לב למילים. לא, לשים לב, להבין את משמעויות המילים, להבין. אוקיי, מה שאתה מלמד עכשיו, בוא נגיד שלמדנו שנינו, אני למדתי איתך ביחד. גם בוא אני אחדד את זה עוד פעם, מה הכוונה להבין, לשים לב למילים. אני אחדד את זה לדוגמה. אני אחדד את זה לדוגמה. נגיד שיש לך איזה כלי קיבול, נגיד שעוברת מלא אינפורמציה, ואתה נגיד יכול לתפוס, נגיד X, ואני יכול לתפוס X כפול 100. זאת אומרת, עם אותו ספייס, אני יכול לתפוס כפול 100 אינפורמציה. זאת אומרת, לדוגמה, נגיד שמישהו מספר סיפור, אתה מצליח לתפוס מה הוא סיפר. לא באיזה מילים הוא השתמש, באיזה קצב הוא אמר אותם, איזה מילה הוא הוסיף, איזה מילה הוא הוריד. זאת אומרת, אתה שמעת את אותו כמות מילים, אבל המוח שלך לא יכול להתרכז. אתה לא יכול גם להתרכז ברמה החיצונית, גם להתרכז ברמה הפנימית, גם להתרכז במילים, גם להתרכז במה הוא אמר, מה הוא לא אמר, מה אשתו אמרה, איזה קשור, זה לא קשור. נכון. בסדר. אז אם החשיבה שלך מתפתחת, אז הוא מספר לך את הסיפור, אז אני גם שומע את הסיפור החיצוני, גם שומע את הסיפור הפנימי, גם שומע את הסיפור יותר פנימי, גם בראש כבר בונה מהלך על איזה משהו, ומה, אתה מבין, יש כמה עומקים. אני מבין, אני שואל למה אני ואתה עומדים, מקשיבים לאותו דבר, אתה שומע משהו אחד, אתה שומע משהו אחר. עניתי לך, עוד פעם, עניתי לי משהו אחר, חושבים אותו, אוקיי, מבחינת יכולות. אני לא מבין משהו אחר. אנחנו לא, באותם, הייתה לא ביטאת את היכולות שלך מספיק, זאת התשובה. ומיומן יותר. לך יש את אותם יכולות, אם אתה מחליט שאתה לוקח את זה ברצינות, אתה תהיה כמוני ביכולת הזאת, אותו דבר. כך לדוגמה נגיד את הנושא של ההקצנה. נגיד שאתה עכשיו עשית שיטה, שאתה רוצה לשכנע מישהו במשהו, אתה לא מתווכח איתו, אתה מסכים איתו, מקצין, ואז הוא נלחץ מעצמו, הוא אומר הפוך. אם אתה נגיד נתפס לדבר הזה, אז עכשיו אתה גם תזהה מתי עושים את זה לאחרים. נגיד בפוליטיקה, נגיד שמישהו אומר אני לא רוצה משהו, אז אומרים לו מה, אתה רוצה שתמיד נלחם. הוא לא אמר שהוא רוצה שתמיד נלחם, הוא אמר משהו אחר, אבל הם הקצינו, ואז הוא אמר, לא, לא רוצה שתמיד נלחם, אני רוצה שלום. הם הקצינו, ואז משכו אותו להפך. עכשיו, אם אתה תתחיל להיות ערני לתהליכים האלה, אז אתה פשוט תשמע. תשים לב, אתה פשוט תהיה יותר ערני לדברים. עכשיו שתבין, עכשיו שתלמד, להתייחס למשהו בצורה אובייקטיבית, במקום בצורה סובייקטיבית, זה גם סוג של הקצנה. להגיד על משהו שהוא עובדה, למרות שהוא פירוש, זה גם סוג של הקצנה. לקחת דבר אפשרי ולהתייחס עליו כמחויב, זה גם הקצנה. עכשיו את כל התהליכים, להגיד על משהו שהוא כמעט אמת, להגיד שהוא אמת, זה גם הקצנה. להגיד, להוריד את המילה גם ולהחליף למילה רק, זה גם הקצנה. כן, אבל יש לי תחושה שאני... הכל פה זה הקצנה, גם לקחת כלום ולהפוך אותו למשהו, זה גם הקצנה. הכל זה הקצנה, בסוף כל התהליכים הם זהים. נניח יש לי את הסיפור הזה של ההקצנה, נניח שלימדת, אז נניח אני אומר, עכשיו אני שם לב להקצנה, אז אולי אם אני שם לב להקצנה, אז אני לא שם לב לדברים אחרים. נכון. שאני צריך להיות עיוור למשהו אחר. אבל אתה בסוף תראה שזה אותו דבר. בסוף אתה תראה שזה אותו דבר, זה תמיד אותו דבר. ההקצנה מתבטאת בדרכים שונות, אבל זה אותו דבר. זה אותו דבר. כל השקרים בעולם עובדים על אותו שיטה. הם לוקחים משהו שהוא קטן, הופכים אותו לגדול. לא, אתה לא הבנת, נראה לי יש משקפיים שעכשיו אני שם אותם על הראש, עכשיו אני רואה הקצנה. אז אם אני רואה הקצנה, אז יש דברים אחרים שאני עיוור אליהם. לא מפסיד כלום. תשובה, בהתחלה זה נכון. בהתחלה אתה מפספס אינפורמציה אחרת. אבל בסוף, אתה רואה את הכל, אני רוצה להסביר עוד... מה שאמרת, לראות את הכל בבת אחת או לדעת הכל בבת אחת, באותו רגע זה בלתי אפשרי מבחינתי. הנה, דוגמה עכשיו שאמרת, זה בלתי אפשרי מבחינתי. זה לא הקצנה. שאמרת, זה בלתי אפשרי. המילה, השימוש בביטוי בלתי אפשרי, הוא לא ביטוי מוקצן. כן, אבל יש אפשר להגיד משהו? לא. בעניין הזה. לא. שבא מבחינתי. אני ידעתי מה, אני ידעתי, זה לא נכון. כי הקצין והקדים. לא, אנחנו גרר באותו זמן. מה? התרכזו? לא, את הרגע הוספת בסוף. תראו, הוא אמר, באותו זמן, זה בלתי אפשרי מבחינתי. הוא אמר באותו זמן,
אמר מבחינתי, אבל עדיין ביחס לאותו זמן מבחינתו הוא אמר בלתי אפשרי. עכשיו, האם באותו זמן מבחינתך זה בלתי אפשרי? אין שום אפשרות להגיד את זה בצורה יותר עדינה. אתה מבין, למרות שהוא צמצם, אבל לא מספיק. הוא עדיין היה חייב לקצין. לא, אם היה מבחינתי, זה יפה. אם היה מבחינתי... לא, גם לא, גם לא, גם לא נכון. לא, אבל זה היה קצת יותר מצמצם. גם לא נכון. לא משנה, אבל זה לא מספיק טוב. נכון. בלתי אפשרי. למה השתמשת במילה בלתי אפשרי? האם זה הביטוי הכי מדויק שיכולת לבחור? האם זה מחויב שזה בלתי אפשרי? רציתי לגרום לך לדבר על זה. לא משנה. רק שאני אומר זה בלתי אפשרי. לא כאילו, רציתי לשכנע אותך. אתה רציתי להסכים שזה בלתי אפשרי, כדי שאני אתחדל על זה כן אפשרי. גם תוכנה, הסיבה שזה בלתי אפשרי זה בגלל שאתה אומר שזה בלתי אפשרי. אז לכן, זה נגיד דוגמה, זה נגיד סוג של הקצנה. ואתה עשית הקצנה לעצמך כדי למשוך אותי לתת את ההיפוך, נגיד. לדוגמה. או לרשום לך תשומת לב, שתענה לי לתשומת לב. לא, אבל הנה, אבל הראיתי לך, שאתה אומר, נגיד, זה בלתי אפשרי. עכשיו רגע, אני רוצה לתת... זאת אומרת, זה המחסום, הבלתי אפשרי. רגע, אתה... לא, המחסום יש שאתה לא מדייק. אתה לא מדייק. זה כמו, אם אני אלך לשם לבד, אז אני אומלל. אז אני אומלל, או אז אני אחשוב שאני אומלל. אז יחשבו שאני אומלל, אז אני בטוח אומלל, אז אני אולי אומלל, אז אולי יחשבו שאני אומלל, אז חצי יחשבו... מה האמת? אנחנו חוזרים לדבר עושה, אבל לא חוזרים לדבר עושה. לא, כי אחרי אתה דופק את עצמך. אבל אם אתה בטוח שזה אומלל, אז תשתוק, מה אתה מתלונן? לא, אבל זה לא באמת אומלל, אז למה אתה אומר שזה אומלל? עכשיו אני רוצה להסביר עוד דבר. אתה דיברת לגבי לראות את כל התמונה כולה. אז אני רוצה להסביר, לחדד את הדבר. בעיקרון, בדרכים אחרות, שונות, אחת האסטרטגיות זה פשוט לצאת החוצה. זאת אומרת, אל תזדהה, צפה מהצד, מה שזה לא יהיה. אוקיי? כאילו, תסתכל מבחוץ. אבל אף אחד לא אומר לך, אני אומר לך, לא משנה, תסתכל לתוך הדבר, עד שתראה את השורש שלו. הצלחתי, שהסתפלת, אני שמח מאוד בשבילך, עכשיו בוא נתקדם. רגע, לא, אני רגע רוצה להסביר משהו, אני מדבר, אני מנסה להעביר מסר, שכשהאינפורמציה עוברת לידך, יש אינפורמציות שעוברות, אינפורמציה של חושים. נגיד לדוגמה, אתן לך דוגמה, נגיד שמרביצים לך. עכשיו יש מרביצים לי, ויש, אני מרגיש שמרביצים לי. זה שניים שונים. אתה שומע? כן. זה יותר מחויב. יש נגיד שמרביצים לך. יש בן אדם שומר, מרביצים לי. יש בן אדם שומר, החושים שלי אומרים לי שמישהו מרביץ לי. אתה מבין את ההבדל? נגיד שמישהו מרביץ לך. אוקיי. יש בן אדם שאומר, מרביצים לי. מרביצים לו, מה אפשר לעשות? יש בן אדם שאומר, החושים שלי אומרים לי שמרביצים לי. זה לא מרביצים לי, זה החושים שלי אומרים לי שמרביצים לי. ויש בן אדם שמדייק עוד יותר, נדמה לי שהחושים שלי אומרים לי שמרביצים לי. אז נדמה לי זה... או כרגע נדמה לי שהחושים שלי אומרים לי שמרביצים לי. זה משהו אחר. עכשיו, שאני רגע, מה אני בא להגיד? שהאינפורמציה עוברת, יש אינפורמציה מהחושים, יש אינפורמציה מזיכרון, יש אינפורמציה מסיפור, יש המון אינפורמציות. עכשיו, הרעיון הוא שהבן אדם בזמן אמת, כשהוא רואה מולו כיסא, כשהוא רואה אינפורמציה, הוא רואה את האינפורמציה מההתחלה שלה עד לפה. זאת אומרת, נגיד שאתה רואה מולך שולחן, זה לא שולחן רק. אתה כאילו רואה את השולחן מהכלום, איך נוצר שולחן, אתה כאילו... אני צריך להיות כמו שאתה רואה את זה, כמו שאתה רואה שולחן, כמו שאתה רואה שולחן, ואתה רואה שולחן. האם אתה רואה שזה כלום בצורה שולחן, או שאתה רואה שזה שולחן? מה כאילו הבחנה? האם אני רואה שזה כלום בצורה שולחן? לא, אני אסביר הפעם, שנגיד אומרים לך שולחן. לא שולחן, שולחן. אבל כשאומרים לך שולחן, אתה בעצם בתוך המילה שולחן, אתה גם שומע את המילה כלום? אז אני אומר שבתוך המילה שולחן אתה שומע את המילה כלום. כי זה השורש שלו, שאתה כאילו ממוקד, כאילו אתה לא רק בחיצוני, אתה כאילו בתוכו
עד הראשון, עד הלא יודע. עד הלא יודע. כי כלום זה גם כן לא, זה לא מספיק טוב. כלום זה השקרי. עד הלא יודע. זאת אומרת, שורים לך שולחן, אתה קודם כל לא יודע מה אמרו. זה מה שצריך לקפוץ לי? לא יודע מה? לא, זה באותו שנייה הכל. אוקיי. אמרו לך שולחן, לא יודע. כלום. שולחן. באמצע יש לי חושים, סיפורים. מה יש? יש לך חושים. איך אני יודע שזה שולחן? לפי חושים, לפי זיכרון, לפי זה, לפי זה. אבל איך לנו את הבסיסים? הבסיס לא יודע. מה אתה לא יודע? גם לא יודע. לא יודע, לא יודע. מה, כלום, לא יודע. עזב אותי, לא, כלום, לא, הכל לא לכלום. לא יודע. עליו, כלום, עליו, יש. כלום, לא יודע. אין, יש. לא יודע. לא יודע, אין, לא יודע. לא יודע, אין, לא יודע, זה נקרא אין חיסרון. אין חיסרון, אין יתרון, לא יודע. עליו יש לי כלום, עליו יש לי יש. בצורות שונות, בזמן מקום שונה. למה אתה לא יודע כלום, יש? לא יודע, יש ועליו כלום. בטח. לא יודע כלום ויש. לא יודע, מהות צורה. לא יודע, מתוכו יש לי מהות כלום, צורה יש. אני לא מבין את זה. אתה אומר, לא יודע. כשאתה הולך ברחוב, אתה רואה את האבן מתעופפת לכיוון שלך. מה אתה רואה? יש אחד רואה אבן, הוא רואה את הצורה הסופית כמחויר. יש אחד רואה, לא יודע, כלום. כלום, אף אליי בצורת אבן. אז בשביל להגיע ללא יודע, אתה צריך להיות יודע? לא, אם אתה הולך, זה דיברנו בהתחלה, אם אתה הולך עם האמת עד הסוף, אז בסוף אתה לא יודע כלום. לא שאתה, או אתה יודע, בסוף אתה מפסיק לדעת. אתה לא יודע כלום או שאתה לא יכול לדעת? לכן אני כבר החלפתי את המילה. אתה בסוף מפסיק לדעת. אתה בסוף מגיע למשהו שזה לא כלום ולא יש ולא אין, זה משהו אחר. אבל השאלה שלי... אתה מגיע לסחרות. השאלה שלי... זה הרבה מעבר בזה. זה אחרי. השאלה שלי, עד שאתה מגיע... זה אחרי הכיבוי, אחרי השדה הוא מוחלט. עד שאתה מגיע ללא יודע, אתה צריך לדעת, אתה צריך להיות יודע, זה ישנה. כן, כן. כתן להגיע ללא יודע, אתה פשוט לא יודע בהתחלה. אתה צריך לדעת יותר. נגיד, אתה רואה את האבן עפה אליך. אתה ממש במחשה. אבן מישהו זורק עליך, אתה ברחוב, עומד זורקים עליך אבנים נגיד. הולכים להוציא אותך להורג, תפסו אותך את הליבן, חפרו בור באדמה, אומרים לך, עכשיו הולכים להרוג אותך. רוב האנשים, הוא נתחצים. באיזה זכות, מה פתאום, למה לי עשה לי את זה, איפה הצילו אותי? אוקיי. עכשיו אתה אומר, מה קורה פה בסך הכל? מה קורה? אז קודם כל, לא יודע כלום. מה אתה יודע? לא יודע. אם אתה שם, זה נראה משוגע, אני לא יודע, הנה הם פה. אוקיי, אם אתה כל כך בטוח בעצמך, אז תסבול. אבל אם אתה מספיק אמיתי עם עצמך, אז אתה כל כך אמיתי שאתה לא יכול לדעת כלום, כי אתה כל כך אמיתי שאתה כבר אי אפשר לדעת. תבין לו מה זה שם? יש רף של אמת. אבל יש פה כן לדעת, זה. מה? יש פה כן לדעת. רגע, שנייה, שנייה, יש רף של אמת. אפשר שנייה פה? אני מצליח פה שאתה אומר, שבסוף, כאילו... אם אתה מתבונן בדברים, אתה יודע? בסוף לא יודע. איך אני יודע שזה כואב לי? איך אני יודע שאני מרגיש? כאילו, מה אני יודע? אבל בסוף גם את זה אתה לא יודע. לא. אתה, מה אני יודע? אתה אז... תמיד יש בסיס, גם אתה בסיס. זה משנה, כי אתה אומר, אני לא יודע, נכון? מה מהות השאלה שלך? מה אתה בעצם רוצה לשאול? אני אגיד לך, אתה, ממה שאני מבין מהשיחה, הכי טוב לי שאני אגיע ללא יודע. טוב בשביל היחסי, בשביל איפה שאני עכשיו. עדיף לי להגיע ללא יודע. לא עדיף לך, נכון, אוקיי, אוקיי. שאלה אם בדרך לשם... צריך לדעת המון. אני יודע או לא. כן, כן, כן. כי זה בדיוק מה שאני... אני אקח סמים, ואני לא יודע בזה. זה בדיוק מה שניסיתי לחדד. הקלה בשביל זה. זה בדיוק מה שניסיתי לחדד. כי אצל כולם הם קופצים ללא יודע, ואז אחר כך שאומרים לו, טוב, לך לעבוד. הוא אומר, לא יכול, לא יכול, אני לא מסוגל. למה? כי מבחינתו הלא יודע מנותק מהחיים. נכון. הוא לא באמת לא יודע, הוא לא יודע כשהוא ישן. כשהוא מתעורר הוא פתאום זוכר את הבעיות. הוא לא יודע בכלל. אני אומר, אני מביא תרגולת, שאתה מתבונן ומתבונן ומתבונן ומתבונן, ואז אתה חי את אותו חיים ממקום אחר. לא סמים או מדיטציה או דברים כאלה. נכנסת אותם. לא, לא, לא. סמים של מדיטציה. כן, זה שאתה יודע. לא, לא, לא. כן. סמים, מדיטציה. אני רגשת. זנות, פשע, אלימות. אמרתי סמים. אני רוצה את הדרך. אני בגלל זה אני אומר את
זה. בגלל זה, סתם, זה כל תקופה, אירוע אחד אחר, נחזור מה שהוא אמר. אבל זהו. אבל למה, מה? מה זה משנה אז? קלה, לא קלה. מדיטציית חושך, מדיטציית אור, ישויות, הכל. שב עם עצמך. הוא אומר שמה זה משנה, אם זה לא משנה, אז מה זה משנה דרך קלה או להתאמץ או לא להתאמץ? אני לא אתאמץ, ואני אגיע... הדרך הקלה לא עובדת, הדרך הקלה לא עובדת. זה לא עובד. טוב, אנחנו כל הזמן אומרים שטוב ורע, זה לא משנה, כאילו יש לא משנה וטוב ורע, נכון? גם. אבל טוב והרע אלה, הם מה שהאינדיקציה שלך בדרך שאתה הולך כל הזמן. נכון. אז אני כן צריך אותם. נכון. את המצב הזה. נכון. אז מה השאלה? אז אני כן צריך, אז למה שאני לא צריך? אתה אומר, בסוף אני לא צריך. אם תשתמש בשכל שלך עד הסוף, בסוף הוא הפסיק לעבוד. מדבר על זה מצב של... זה כמו תיקח את המחשב. נכון. זה כמו שתיקח את המחשב, ותיקח את ה-CPU, ותביא אותו לעוצמה הכי זה, בסוף יש אדם מעצמו. זהו. ככה זה עובד. אבל המחשב לא יחזור, אני רוצה את זה לחזור. המחשב לא יחזור. יחזור, אותו הולך לטכנה, יחזור. יש ריסטארט בטכנה. אם לא יחזור. זה כאילו להתרגל, להתרגל להיות מת לפני שאתה מת. תגיד לי, ידיד, שאלה לי. עכשיו הוא הולך לעבור נושא. לא, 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 אותו דבר. מה אתה פחד שאתה פחד? אני צריך להגיד לי שזה קשור. אתה פחד שהבנו? לא, לא, אותו דבר. אתה מדי, ברור לנו, אתה פחד. לא, כי אתה רוצה לדבר על זה בנפרד אולי. לא, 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 דיברת עכשיו על השלבים. נכון, אמרת, יש כלום. אני רגע גבוה, אני אומר על זה תכף. לא יודע. רגע, אני רוצה לסגור את המסר הראשון שניסיתי להעביר. המסר הראשון שרציתי להעביר, שנחזור עליו עוד פעם, מי שרוצה לראות את המלך, צריך לגלות את השקרים של המדינה. מה זאת אומרת לגלות השקרים? שאתה כל מילה שאתה שומע, נגיד, אתה פשוט קולט, אתה נגיד רואה את האומר, העינים אותו, עכשיו כל אחד יגיד כן, כן, אני רואה. אתה כאילו קולט, איפה הוא משקר? אתה רואה אם הוא הוסיף מילה, הוריד מילה, החליף מילה, למה אמרת מילה הזאת? למה החליף מילה? עכשיו, עכשיו, זה דברים שכולם רואים. אני רוצה. הנה, הנה, דוגמה, דוגמה, הנה עכשיו, דוגמה, דוגמה, הנה עכשיו, עכשיו, דוגמה. הוא אמר, אני חייב להגיד... להגיד משהו. הוא אמר לו, אתה חייב? הנה דוגמה, ברמת מילה. למה לא שאתה חייב? אתה חייב? אתה רק רוצה. דוגמה, הנה, דו, אתה... הבנתם? ברמה כזאת, לא, הנה, לא, הנה, עכשיו אתה יכול את זה. לא ברמה שרק כשאתה שומע את הפוליטיקה, אתה אומר, אני רואה שהוא משקר. ברמה כזאת, למה אמר שאני חייב? אבל אתה יכול לוקח גם שהוא חייב. הוא לא חושב שהוא חייב. לא עניין, לא, זה היה אוטומט. מבחינתו הוא לא אמר את האמת. העניין ששמתי לב. אומרת שאתה לא יכול להוכיח שהוא חייב. אתה יכול להוכיח שאולי הוא חייב. אתה לא יכול להוכיח שהוא חייב. אוקיי, שאולי הוא חייב. יש שואלת? הוא לא אמר, אולי אני חייב. אבל אני חייב. הוא לא יכול. הוא רק שאל אותו. אוקיי. אמר לו, אתה חייב? אתה חייב? אמר לו, לא. לא חייב. טוב, זה הבנו את זה? זה הבנו. מה הבנו? מה אתה הבנת? זה הכל הבסיס להכל. מה הבנת אתה? שאני צריך לדייק ולהבין... צריך להיות אמיתי ולדייק. אוקיי, אבל בוא נדייק עוד יותר. זה לא אתה צריך לדייק, אתה צריך להבין את המשמעויות. זאת אומרת, לא רק לדייק. להבין מה המשמעות של הדבר, שאתה רואה לדוגמה... זה עצמו לדייק. שאתה רואה לדוגמה כוס על השולחן. אתה רואה פה כוס? אתה רואה? אתה רואה? יש. מה יש על הציורים, נכון? אתה מבין אותו לרמה שרוצה להגיד לך אין כוס בכלל. אתה פתישה להגיע. אין מים, הוא אומר. אה, תראה מה אתה עושה. בסדר, בסדר, זה טוב. מה טוב? מה, מה? אני רוצה להפתיש את מים, אני שאין מים בכלל. השאלה היא איך הוא צמא. אנחנו עוד איתו, עוד איתו לדבר עליו. מי אתה מדבר? אני יודע, אתה רואה משנה. שאל אותי, אתה מבין, סקטר. לא, אבל אני רציתי לחתור למשהו אחר. שאל אותי איפה זה פה. שאל אותי איפה. לא, לא, עכשיו איך אני אענה לך? אם יש פה כוס... אתם לא יודעים מה רציתי לשאול בכלל. יש פה כוס, ואם אני רואה... אה, אתה עכשיו... אני יודע מה רציתי לשאול. מה רציתי לשאול? אם הוא רואה את הכוס מההתחלה, מה אתה עושה? לא נכון. רציתי לשאול את משהו אחר, אתה רואה פה כוס? אני רואה פה כוס, אתה גם רואה איתי כוס? יש ראייה של כוס. עכשיו אני רוצה להגיד, לא, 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 משהו אחר, בסיסי יותר. אתה אמרת שאתה, תקשיבו, תתרכזו. אתה אמרת שאתה צריך לדייק בדיבור, ואני אמרתי לך להבין את הדברים בצורה מדויקת, לא רק לדייק, אבל אתה חדומה, נגיד אתה רואה כוס. עכשיו על הכוס הזאת מה יש? יש ציורים.
אתה צריך להבין מה המשמעות של הציורים האלה על הכוס. למה הם שם? מה הם נותנים? איך הם שינו את החוויה שלך את הכוס? אם עכשיו אני נגיד לוקח את הכוס הזאת, ואני שם עליה כוס אותו דבר, רק בלי הציורים, אתה מרגיש אותו דבר? יפה. זאת אומרת, זאת אומרת, שהציורים של הכוס שינו לך את החוויה של הכוס. עכשיו, כשאתה רואה את הכוס ואתה חווה משהו, האם אתה מודע לך, האם אתה מודע לכך שהחוויה הגיעה מהציורים של הכוס? נגיד שאתה רואה את הכוס ואתה חווה משהו, אתה באמת מבין למה אני חווה את זה, אני חווה את זה בגלל הציורים ולא בגלל הכוס, נגיד? תראה, הציורים האלה הוסיפו משהו לחוויה. הצבע של... הנה, יותר רזולוציה. הצבע של הציורים הוסיפו משהו לחוויה. הגודל של הציור הוסיף משהו לחוויה. הזווית, הכמות של העיגולים, המרחק שלהם, כל אחד שינה, נכון? עכשיו, החוויה שלך נוצרת, זאת הכוס. עכשיו, החוויה שלך נוצרת, אם נגיד היה רק עיגול אחד, או אם העיגולים הוא במחלקים אחרים, או אם היה יותר גדול, יותר קטן, היו לך חוויות שונות. עכשיו, השאלה היא כשאתה חווה משהו, האם אתה רואה מאיפה זה הגיע? האם אתה מבין שהחוויה הזאת נוצרה מה... כאילו אתה רואה איך עובדים עליך? זאת השאלה. לא, לא עובדים עליך במובן הרע. הכוונה, האם אתה רואה את השורשים, אתה חווה משהו, אתה מבין למה אתה חווה את זה? בפרסמות אני, זה... אני חי ככה. עושים את זה פעם אחת. אם פעם אחת, ככל שאתה תקשיב, לא צריך תקשיב, אם הוא יושב עם עצמו, אם הוא מבין את זה, אז אחר כך אוטומטי זה כבר בא לו, הוא לא צריך להתאמן. זה אומר, כל האובייקטים שאני חי ביום יום, יש מצבים שאני אתן הדגשה למהלך מסוים, כן אני אבחן אותו, והתראה, והתראה שלא משמש את עצמו אותו רגע, אין צורך. אבל פה לפי שאתה מבקש ממנו, בכל הגדרה שהוא יסתכל על איזה אובייקט, הוא צריך לפרוט אותו. אז הוא יכול לשבת בבית, לא לסוס בכלל. אם הוא לא יעשה את זה, אז 80 שנה מהיום הוא יושב מתחת לדבר בלי לזוז. רגע, אני רוצה להסביר. אני אסביר אותך. למה זה חשוב? למה זה חשוב? תסתכלו. אתם רואים את הכוס הזאת? תראו. הכוס הזאת שהוא רואה אותה, יש לו חוויה שנוצרת. עכשיו, אני רוצה, בשבילך, שאתה תוכל לחוות את הכוס הזאת במהות שלה. עכשיו, יש לך חוויה, יש לך חוויה כלשהי, והחוויה הזאת, אם אנחנו נלך אחורה, פנימה, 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 בסוף תגיע לכלום, תגיע ללא יודע. מתחת לכלום, אוקיי? עכשיו, הדרך להגיע לכלום, ללא יודע, זה דרך הלבושים. יש לי חוויה, אתה מתחיל לנתח את החוויה. למה הרגשתי את זה? אוקיי, בגלל הצורה, למה הרגשתי את זה בגלל הצבע, למה הרגשתי את זה בגלל זה, למה הרגשתי את זה בגלל זה, למה הרגשתי את זה בגלל זה, למה הרגשתי את זה בגלל הכוס עצמה, למה הרגשתי את זה בגלל מה שאני יודע על הכוס, למה בסוף הגעת לכלום, בסוף לא יודע. זאת אומרת, דרך התבוננות. אתה לא יכול לדלג על זה, אין אפשרות לדלג. אז חייבים לדיטה? החוויה, נכון חייבים, החוויה. נכון, אתה צודק, זה מה שאני חברים, יש פה כוס, עוד פעם, יש פה כוס, אתה איתי? יש פה כוס, אני שמח, הלאה, יש פה כוס, הכוס יוצרת סבל, למה? כי אתה יודע על חיסרון, נכון? בשורשו, ידיעת הדבר יוצרת יתרון בחיסרון, גם חיסרון. עכשיו, אני אומר לך שכדי להיפטר מהחיסרון, עכשיו אנשים יגידו, אי אפשר. אני אומר, הצעקת אתה לא מצד סוף. אין אפשרות, אין, זה קשה, זה מצב, מה? ולכן, אני כבר יודע מה אתה תגיד, לא? אבוד לך. סתם, יש אפשרות, תהי רצינית, תהי יותר מהר, זה הכל. תסתכלו, אני אסביר לכם, אבל יש פה כוס. אבל כוס, אתה חווה אותה, זאת חוויה. אתה רואה כוס, אתה חווה משהו. אתה מרגיש משהו, חש משהו, רצון, תחושה. עכשיו, אני אומר לכם שעצם הידיעה, עצם זה שאני יודע משהו על הדבר הזה, הידיעה הזאת יוצרת חיסרון. זה הסברנו בהתחלה. עכשיו, בעיקרון אתה צריך להגיע לכלום, וללא יודע,
כדי לנטרל את החיסרון של הדבר. עכשיו, אבל כדי להבין את זה, אתה צריך לקחת את החוויה שלך, להתחיל לנתח אותה. לקחת, מה אני מרגיש? משהו. למה אני מרגיש את זה? את זה אני מרגיש בגלל זה, את זה אני מרגיש בגלל זה, את זה אני מרגיש בגלל זה, את זה אני מרגיש בגלל שזה מפלסטיק. כאילו, בתוך החוויה עצמה, יש חוויה שנוצרת מכך שזה פלסטיק. יש חוויה שנוצרת מהצורה של הכוס. יש חוויה שנוצרת מהצבע של הכוס. יש חוויה שנוצרת מהחושים, יש חוויה שנוצרת מהזיכרון, יש חוויה שנוצרת מזה, יש חוויה שנוצרת... עד שאתה מגיע לחוויה הבסיסית, ואז היא נעלמת. אבל זה כאילו היררכיות. מה זה חוויה בסיסית? מה ההפרדה? שאני מבדיל בדבר לפרו, ההפרדה הבסיסית. אני אומר, אבל כאילו, אם אתה לא מצליח לקלוט, איך החוויה שלך תלויה בלבוש חיצוני, אז איך תקלול את הראשון? עוד פעם, יש חוויה. והיא מבוססת על הזיכרון שלך, על תחושות שלך, על המון פרמטרים מבוססת. עכשיו, מה נגיד יותר קל להבין? עכשיו, זה עומקים של חוויות, זה עומקים. זה עומקים, נגיד חוויה שבא לי מהזיכרון, או חוויה שבא לי מההווה, או כל מיני דברים. נגיד לדוגמה, נגיד... מה אני בין הזיכרון? נגיד ששוטחים עליך... למה אמרת זיכרון ועובד? זיכרון זה מהעבר, ועובד, אני אתן דוגמה. אבל גם זה אותו... נגיד ששוטחים עליך נפט, נגיד, לא נפט, נגיד שורפים עליך באש, לדוגמה. אתה חווה חוויה, עכשיו החוויה הזאת היא חלקה נובעת ממה שקורה כרגע, והיא חלקה נובעת ממה שאתה יודע בעבר, והיא חלקה נובעת ממה שאתה חושב שיקרה בעתיד. חלק מהחוויה זה בגלל שכרגע כואב לך. חלק מהחוויה זה בגלל מה שאתה יודע על המשמעות של האש בעבר, וחלק מהחוויה זה בגלל מה שאתה מפחד שיקרה לך בעתיד בגלל מה שקורה לך כרגע. עכשיו אתה צריך, כששורפים אותך נגיד, לנתח. יאללה, לא חייב לך. יש שום, יש חברים, מי שיש לו שכל עושה את זה פעם אחת, רק איך זה בא, כאילו מה, אתה לא יודע? כאילו מה, זה לא ברור. לא ברור כששורפים אותו. כששורפים אותי, מה? לא צריך על השורפים, שאתה חושב הבית חולה, נו, לא משנה, שירה לך משהו, שגנבו אותך, לא משנה, לא משנה, שיש לך כאב פיזי. אני בכוונה לקחתי את הדוגמה, תן לו יקצוץ. אני בכוונה, רציתי לתת את הדוגמה של הכאב הפיזי, כי בכאב פיזי יותר קל להבין שהחוויה היא מבוססת על עבר ועתיד. נגיד, ידעים לך גנבו אותך, אתה יכול להגיד זה רק בגלל העבר, רק בגלל העתיד, אבל נגיד כאב פיזי, אתה מבין שיש חוויה בגלל מה שקורה כרגע, יש חוויה בגלל מה שאני מפחד שיקרה בעתיד, וחלק מהחוויה זה מה שקרה בעבר. עכשיו צריך לקחת את החוויה הכללית, לפרק. מה מהחוויה תלוי במה שהיה אתמול? מה מהחוויה תלוי במה שאני מפחד שיהיה מחר? מה מהחוויה תלוי במה שקורה עכשיו? אז ניכנס פנימה. האם האתמול מחויב? האם העתיד מחויב? וואלה, לא יודע, אני חי את הרגע הזה, אבל ברגע הזה גם יש חוויה, גם אני לא רוצה אותה. כשאני שאלתי אותו למה פרקינסון זה רע, התשובה מאוד פשוטה, כי אני לא רוצה את זה. זה עוד לא יודע למה זה, רק אתה לא רוצה, לא רוצה שאתה. כן, הוא כאילו מפחד שבאתי משחק הגלים, הוא יודע ש... כן, אבל מה שהתברר, שלא הכאב מפריע לו, הפחד של זה, של השם. אבל כאילו, אבל עוד הפעם, את ההווה, אתה לא יודע בתור הווה. כאילו, אם הוא... אתה צריך להגיע למצב שכשבא אליך חוויה, אתה רואה מאיפה היא באה. אתה מסתכל, אתה רואה את החוויה, אתה רואה מה קרה, זה בא מאתמול, זה בא מהיום, זה בא מעכשיו, מהחושים, מהידיעה, מהאמונה, מפה, משם, כלום, לא יודע. ויותר מזה, כשהחוויה באה אליך, אתה בזמן אמת, אתה כאילו, אתה נגיד נופל, אתה ישר בפוקוס, רגע, אתה כאילו, אתה יודע, בן אדם רגיל, כואב לי, כואב לי, מה כואב לך, מה אתה יודע, חכה. בזמן אמת, בזמן אמת, בזמן אמת. מה, אתה כאילו לא קולט, זה רק הרצון? רק של אינסטינקטים, כאילו זה הרצון שלי, זה התפיסה שלי, זה האמונה שלי. אני בכלל לא יודע, זה לא משנה, זה כן משנה. אז בכל, נגיד שאתה נופל, נגיד לדמיין שעכשיו זה הפעם האחרונה שמכניסים אותך לכלא. נגיד, מה זה שונה? עכשיו אתה נופל, תחשוב שעכשיו מכניסים אותך, מורידים אותך, ניתן לך לאדמה לכלא, תחשוב שזה ההכנסה האחרונה לאדמה. שבועות האחרונים... נו מה, דמיין, תכף תמיד את הכל.
מצאו אותי. זה המהלך האחרון, בסוף אתה צריך ליפול מתחת לאדמה, תגיד תודה שלא כיסו אותך עכשיו. בוא מביא לנו צמוש, לחפור בור, שחור שם, שישים אותי בשמש. למה? כדי שלא תסריח, שלא יפתחו לפנות אותך. שישים אותך בצמצם. באיראן או באיזשהו מקום, שרים את הגופות על איזה הר. שהנשק לא מיוחד. זה לא באמת משנה. זה מעניין. מה, זה לא יותר טוב שתהיה בסלון? מה שאלה כדי מת? בסלון, אתה חושב. אגב, אתה עשייה... אתה יודע מה יקרה אחר כך? עם החתול. אולי אתה זה מהסופים. המעשייה 6 של הרבי נחמן זה מהסופים. טוב. שאלות על הנושא הספציפי הזה? מה אתה הבנת? את זה גם מלמדים בוודנטה? בוודנטה. מה זה בוודנטה? פעם שהוא סתם... תענה לו, אתה כאילו כדאי אודית? איך אתה יודע מה הם אומרים? אני שאלתי אותו. שאל אותו לפי מה שהוא מכיר. שש, רגע, רגע, רגע. מה לא מלמדים שם? למה זה חשוב? מי אמר זה חשוב? אולי זה סתם חשוב? אולי זה לא חשוב? חשוב שתראה את ההבדלים. דוגמה, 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 דוגמה. נגיד שאני אומר, מי אמר שזה חשוב? עכשיו, וואלה, זה חשוב, השאלה רק מי... למה? ואולי באמת זה לא חשוב. אז מה אם הוא אמר מי אמר זה חשוב? אולי זה באמת לא חשוב? תראה איך אני יודע שאתה ואין כלום לא אומר אותו דבר? אני שמח שאתה יודע את זה. אני מאמין לך, אני לא צריך לדעת איך. הוא ומי? אני מאמין לך, אני לא... אין דיבור על מודעות, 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 מודעות. הם רק אמרו מודעות. איך לפתח את המודעות? נכון, כולם דיברו על איך להיות מאושר, רק אני לא צריך איך. לא, מודעות. תראה, זה היה לך. אבל הנקודולוגים מסביר. טוב, טוב, תסביר בבקשה. אבל אני רוצה לא, לפני לשאול. אתה יודע למה אתה רוצה לשאול? כי אתה לא יודע להסביר. יש לו טכניקה, ואני שמתי לב, שהוא לא מרבה לדבר. לידך, לידך. קורס לי, אני חושב. למה אמרת שאני לא יכול לדבר? אפשר להגיד משהו? אפשר להגיד משהו לגבי זה? רגע. לגבי זה אצל מספיק. דוח, תגיד מה שאתה רוצה, לא? אני חושב שדווקא חשוב שתגיד משהו שואל אותך, כי אז אתה מתעמת עם מה שאתה לא יודע ממה שהבנת. אז זה גורם לך להפיק את הספק. תסביר עוד פעם, אני רוצה שתבין את מה שהסברתי לך על העיגולים של הלקוס. אוקיי, אתה הצעת כשיש איזשהו, כשיש איזושהי חוויה, להבין את הפרטים. אני נגיד יודע איזה מילים הוא מוסיף. אני לא הצעתי כשיש איזושהי חוויה. אני לא הצעתי את זה, גם לא יכולתי להציע כזה דבר. זה לא כשיש איזושהי חוויה. כל הזמן יש חוויה, מה זה כשיש איזו חוויה? אני שומע את המילים, מוסיף לי כשיש איזה חוויה. אני שומע אותך כאילו מוסיף כשיש איזה חוויה, אתה הצעת. אני לא הצעתי, לא השתמשתי במילה להציע. אבל... אמרתי לך שאתה צריך לעשות, ואם לא תעשה זה לא יעבוד לך, לא הצעתי לך, זה לא היה הצעה. הדבר נוסף זה גם לא היה כשיש איזה חוויה. זה אומר שהוא נבין, מה זה כשיש איזה חוויה? יש מצב שאין חוויה, מה זה כשיש איזה חוויה? אז יש לו גם מתכוון שלו שהוא אמר את זה ואתה לא... הוא מנסה. לא, הוא במתכוון, לפי מה שאני שומע ומפרשם, יש לו במתכוון שלו להגיד משהו מסוים ולהשאיר אופציה לבריחה. נכון, נכון. ואני מראה לו שאני שם לב לזה, זה הכל. אז זה שתול בכוונת תחילה. ברור. זה מה שאני מנסה להגיד לו. זה מה שאני מנסה להגיד לו, שישים לב. למה? למה יש לך אופציה אותי לבריחה לאור? הוא רוצה, הוא לא נעים לו להגיד ככה זה. יש לי בדקות. שהוא אומר, הצעת, זה אומר בריחה. כשיש חוויה, זה לא תמיד. צמצומים. אבל למה אני עושה את זה? זה משהו שאני עושה את זה באופן קבוע. כי הוא לא סדור על זה שהוא הולך לעשות את זה. זה כל אחד עושה את זה. למה אני עושה את זה? רגע, לא משנה, אני רק אמרתי שאני ביקשתי שתסביר מה אני הסברתי. ואתה הסברת הסברים משלך. זה כל מה שאמרתי. מה זה כל מה שאמרת? אמרת את כל ההרצאה שלך, אמרת בשתי דקות על המילה הזאת. עוד פעם. נכון? אני ביקשתי ממנו שיחזור, לא הבנתי מה. אמרת את זה בתוך דוגמה, אני לא מה שהסברת על עכשיו. אני רציתי שהוא ייקח את מה שאמרתי ושיסביר. מה שהסברת על הכל, זלחת על המילה כשישאר ולא, שהוא לא יתחייב. הוא ניסה לגבוח עוד פעם. כן, אבל אני רוצה לקחת אותו למקום אחר. אני רוצה שתבינו למה זה חשוב להבין את הציורים שיש על הכל. כי אני רוצה שתבינו את זה. יש בזה סיבה, לא, יש בזה סיבה ספציפית שאתה חייב להבין מה הציור הזה אומר לך. אבל מה שאתה מתאר עכשיו... יכול להיות שתגיד, הוא לא אומר לי כלום. שגם אני רוצה להבין ואני לא רוצה להבין את זה, אני בורח. הוא מדבר על הסדקים האלה שאני עושה, על האפשרות לברוח מזה. למה אני עושה את זה? תכף אני רוצה להמשיך איתו. אני אענה לך למה עושים את זה. תכף. הוא מכיר, הוא מסביר את הסדקים. הוא
ככה בכיוון ממקום ראשון. טוב, טוב, תמשיך, תמשיך בבקשה. כן, למה לא במהות? בוא נלך ישר למהות, בוא נתרגל מדיטציה. טוב. אני לא יודע מדיטציה. סליחה? רגע, תחזור על זה. אנחנו נגיש שיש... שיהיה, צריכים שקט, שיהיה מתואר. כן? לא מאמין במדיטציה. עשיתי 15 שנה מדיטציה, אני לא מאמין במדיטציה. אתה... הייתם אנחנו הולכים גרסה. קודם הוא אמר, אני לא בעד מדיטציה, עכשיו הוא אמר, אני לא מאמין במדיטציה, הוא החליש את עצמו. קודם, אני לא בעד מדיטציה. עכשיו, שאמרו לו שמתעדים אותו, הוא אמר, אני לא מאמין בזה. איך תדע, אולי זה עובד, אבל אני לא מאמין בזה. אתה אומר, אני מאמין. מה יותר חלש? אני לא מאמין בזה או אני לא בעד זה? אני לא מאמין. מה יותר חזק וחלש? אני לא בעד זה או אני לא מאמין בזה? זה אותו דבר בעיניך, להגיד אני לא מאמין בזה ולהגיד אני לא בעד זה, זה אותו חוזק? אתה לא יודע. רוב האנשים פה להגיד אני לא בעד משהו, זה יותר חזק מלהגיד אני לא מאמין במשהו. הנה, דוגמה שאמרת, אני לא בטוח. זה אומר שאתה חושב שאולי זה נכון, אז תבדוק את זה. אוקיי, אז תסביר עוד פעם לגבי הציורים של הכוס. אוקיי, בעת חוויה, אני לא יודע איך... לקחת את החוויות הרציף. זה כמו של הרגל, אני אומר לך, לא לדייק. כי גם לקחת את חוויות, כל מיני יש חוויה. הוא גם רגיל לסבול הרבה שנים, אולי יום אחד הוא יפסיק את ההרגל הזה. רגע, אתה אומר שאתה לוקח את המדיטציה בדיוק מהכיוון השני, אתה אומר... בדיוק הפוך. נכון, לא ללכת לחוויה, אלא דרך הידיעה להגיע לחוויה. כן, דרך הנערות. יש לכם מזל שאני נוק, אני איתם ברבה ככה אפשר לעשות את זה. תודה לך. תודה לך. אני עוזר את הפרוטים של החוויה. מה אמרת אותו? לקחת את החוויה. כן. להתמקד בפרטים. יכול לדייק יותר, לקחת חוויה. כן, לקחת חוויה. כן, אתה אמרת לקחת את החוויה. החוויה זה חוויה אחת, לקחת חוויה זה כל חוויה. בסדר. אוקיי. כל חוויה. כן. לבחון את הפרטים שלה. כן. ועל כל פרט לנסות להבין למה זה שם, איך זה משפיע על החוויה שלה. רגע, רגע, מה, מה? ו? רגע, ריכוז, נו. לנסות, יותר מספיק. תדבר איתי, נו, לכל זאת. אוקיי. להבין מה הפרט הזה, איך הפרט הזה משנה ומשפיע על החוויה שלי. להבין בתוך החוויה שלי. לא דייקת כל כך, אתה לא דייקת כל כך. אתה לא דייקת. אני לא אמרתי לך, תיקח את כל הפרטים שפה ותבדוק איך הם משפיעים עליך. אני לא אמרתי את זה. אתה אמרת משהו אחד, אני אמרתי משהו אחר. אתה אמרת, ניקח את האירוע, נבדוק מה הפרטים שלו, וזה יכול להיות בחורה שאתה רוצה, זה אותו דבר. למה אני רוצה אותה ולא אותה? איך הצבע שיער שלה והזווית משפיע מה שאתה רוצה? כי היא משפיעה עליי, כמו שאתה... למה? למה? לראות שזה רק הרצון שלך. לראות... לא מה הרצון שלך, למה אתה רוצה את השיער ככה ולא רוצה אותו ככה? למה אם היא שמה את השיער פה אתה אוהב, ואם היא שמה את השיער שם אתה לא אוהב? למה? מה זה? זה מעצבן. אוקיי. מה זו הסיבה? טוב, טוב, אני רוצה להמשיך. אתה פספסת משהו, אתה פספסת. אני לא אמרתי, תיקח את הפרטים שעל הכוס ותנסה לנתח איך הם משפיעים עליך. אני לא אמרתי את זה. אני אמרתי, תיקח את החוויה שלך ותנסה לבדוק מאיפה היא מגיעה עד לרמה שתראה שאפילו הפרטים שעל הכוס גורם לזה לקרות. אתה מבין את ההבדל? אתה מבין מה ההבדל בכלל? אני אתן לך דוגמה. נגיד שאתה לוקח, נגיד, את הכוס הזאת. נגיד, פתאום ראיתי שיש פה איזה נקודה. עכשיו אני אשאל, איך הנקודה הזאת משפיעה עליי? וואלה, לא משפיעה עליי. אני לא אמרתי, תיקח את הפרטים שפה ותבדוק איך הם משפיעים עליך. אמרתי, הפוך. תיקח את האוטפוט ותחפש מאיפה הוא הגיע לרמה אחת פנימה. אל תקפוץ לי ישר לרצון זה, אל תקפוץ לשם. אתה מבין את ההבדל? זה לא הפרטים של האירוע, תבדוק איך הם משפיעים על החוויה. ותבדוק את הפרטים של בחוויה, איפה הם באו מתוך האירוע, מהפרטים של האירוע. זה דיוק, כי הוא לא הבין, מה שאמרתי לו קודם.
למה ההבדל? כי אם הוא התחיל לבדוק את הפרטים שפה, הוא פתאום מגיע לפרטים שבכלל לא קשורים לחוויה שלו. אז רק שנייה. אתה צריך לקחת את החוויה, את האוטפוט הסופי שלך. החוויה שלך, אתה יכול לתאר אותה בספר. אתה יכול נגיד לראות כוס, ועכשיו אתה יכול לכתוב ספר מה חווית כשהרגשת כשהסתכלת על הכוס. את כל החוויות, את כל התחושות, את הכל. נגיד, אומרים לך, כמו צייר. שב, תצייר מה אתה מרגיש, מה אתה חווה, מה פה, מה זה, מה זה, מה זה. עכשיו רשמת ספר? עכשיו תסביר לי כל מילה בספר, איך, מה גרם לך להרגיש אותה. אתה הבנת את הבדל? כן. תנתח את הפרטים של החווה, לא את הפרטים של האירוע. כן. כי יכול להיות שיש אירועים שלא... כי בעצם... תסביר את זה מההתחלה. לקחת חוויה... אתה מבין איך זה קשור אליך, תגיד לי? תנתח את הפחד. כל חלק ממנו, מאיפה זה הגיע בדיוק? יש לי שאלה. רגע, שנייה, שהוא יסביר קודם. לקחת חוויה, ולא ליצור חוויה, אלא לקחת את מה שיש בני עכשיו. כן. ולראות איזה פרטים השפיעו אליה, פשוט לנתח את החוויה. נו. ולראות ממה היא מושפעת, איזה דברים, לבחון את ה... מה מושפע מהזמנים השונים, כאילו מה... אתה צריך לגלות איך היא הגיעה לפה. כל מילה בספר שכתבת תיאור, אני אתן את הדוגמה אחר. נגיד שאני אומר לך, תכתוב לי מה אתה מרגיש כשאתה רואה כוס. אוקיי, רשמת. עכשיו אני אומר לך, אתה אולי מרגיש, אתה יכול להיות שאתה מרגיש עוד משהו? אם אתה אומר לי כן, אתה חייב לכתוב את זה בנייר. עוד, אתה מרגיש עוד משהו? תכתוב, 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 מילית 10 עמודים, מילית יפה. עכשיו, מילה, תסביר לי למה אתה הרגשת את זה. את זה הרגשתי בגלל מה שאמרו לי פעם על זה, זה בגלל זה, זה בגלל זה, זה בגלל זה, זה בגלל זה. ואז אתה נכנס לעומקים, עד שאתה לא יודע כלום. איזה מגיע לי? לא... כי אז אתה לוקח את החוויה, אתה אומר, רגע, זה בגלל הצורה שהיא של העיגול. והצורה זה דרך החושים, והחושים זה דרך הפירוש, וזה פירוש של משהו, זאת אומרת, אתה כאילו רואה איך זה נוצר. ואם אתה רואה איך זה נוצר, אתה גם רואה, אתה כאילו רואה איך זה נוצר עד הנקודה הראשונה שלו. כי יש לא יודע, כלום, יצירה למשהו. אתה כאילו הולך הפוך, אתה פשוט הולך הפוך עד שאתה מגיע לראשון. אבל אם אני שואל את עצמי, כאילו, עצם זה שיש... נגיד שאתה רוצה, נגיד לחסל נמלים. מה זה נמלים? מה אתה עושה? אתה הולך אחריהם אחד אחד אחד, עד שאתה רואה איפה הם באים, שם אתה הולך. חצר אותה, נגמרו כל הנמלים בעולם, וזהו, אין את העולם. אצלך אין, עברו לשחר. אצלך אין. אתה סותם את החור בקיר, עכשיו צריכים מישהו אחר, נכון? לא רק כרגע. אתה יודע למה לאחרונה אתה סובל יותר? כי אני סובל פחות. מישהו צריך להעביר לו. אז אמרת לי... ואתם חושבים שזה בדיחה, ואתם חושבים שזה בדיחה, וזה לא בדיחה. כי במקבילים, מישהו צריך לסבול, נכון? מישהו חושב שתתאפר. אני רוצה פה להוסיף משהו עבדתי בסנפים, פתחתי איזה סדק, סדק קטן, כי אני צריך כאילו לתקן שם, היה שם 3,000 קטנים. שם אותם באיזה כוס, אמרתי, יצאו אותם באיזה מקום, ברחו לי. איזה יופי. בשמש. כן, רצית עוד לרחם עליהם בכלל. בגלל שיטה היית צריך להרוג אותם. טוב, טוב. הלאה, הלאה, אתה לא רצית לשאול. עבדתי בארמה. אז אתה לא רוצה לשאול? לא, אני רוצה לשאול. זה ספציפי? אני אתן אנלוגיה לאיך אני ומה שאתה אומר, לקחת את זה משם. למשל, סרט קולנוע, יש לו פסקול. נכון. הפסקול, כל עוד אתה לא מודע למרכיבים שלו, הוא נוגע בך רגשית, הוא יוצר חוויה כזאת. כשאתה מתחיל לפרק את זה, למשל, ניקח מלדאות, יש שם הפסקול של זה, זה זה פסנתר פשוט, אבל כשאתה לא חושב את זה, זה פסנתר שעושה ככה, אתה לא מבין מה זה בדיוק. אתה פשוט רואה את הסרט וזה נוגע לך, ואתה מרגיש את החוויה. כמו בסרטים של היצ'קוק. כן. נכון? כמו בסרטים של היצ'קוק. כן. כן. שאין בהם שום דבר, אבל תעשו לך מוזיקה מפחידה. אתה לא מבין מה מפחיד פה בכלל. תעשו לך מוזיקה כאילו הולכים להרוג אותך. זה היצ'קוק. אתה רוצה לראות סרט בלי כאילו המוזיקה. נכון. רק דיבורים. או תראה סרט עם המוזיקה בלי להבין את הדיבורים, זה גם כן מעניין. או שתבין את המוזיקה ותבין שזה פסנתרן שיושב ועושה ככה וזה לא איזה משהו מפחיד. אוקיי, תמשיך, תמשיך. מה שזה עושה זה בעצם עושה ריסט לחוויה. לא, זה מחליף לך לחוויה אחרת. זה כאילו אתה רואה את האשליה.
אתה כאילו רואה איך זה בא. אתה רואה את האשליה. אתה מבין איך זה מצא. אתה לא מפחיד אותך המוזיקה. אתה לא נכון, אתה מפחד פחות. כי המוח שלך עדיין, אתה לא כל הזמן מנתח. המוח שלך עדיין עובד אסוציאטיבית לפי זיכרון. אתה לא כל הזמן זוכר שזה מישהו עכשיו יושב, אחרת לא תראה את הסרט. בשביל מה לראות את הסרט, זה רק סרט. נכון, אבל אם אתה מרוכז בזה, אם אתה בממד הזה, אז אתה... נכון, נכון, נכון. וזה איפשהו המחיר, אני חושב, של הדברים האלה. נכון. פשוט... זה בעיה. אתה מוציא את הרוקץ. אתה צודק, יש בזה בעיה. עכשיו תחליט איזה בעיה אתה מעדיף, את הבעיה שלך או את הבעיה הזאת? זה... כן, אני... האם אתה מעדיף את הבעיה בכך שלא תהיה לך בעיה, או אתה מעדיף את הבעיה שלך? נכון. ושאלה שנייה... זה כמו שאתה אומר, אני משחק שש בש, ואם אתה תראה לי שזה רק משחק, אני אתחיל לפחד להפסיד. אני אפסיק לפחד להפסיד. כן. נכון, זאת בעיה. נכון. אז הוציא את הדתם. אל תדאג, אני אחזר מזיר אותך לפה, אבל כשתרצה תוכל לצאת. נו. שאלה השנייה שלי זה... זה הדיברת על האחדות השקרית עכשיו, נכון? לא. הוא יבין שזה אחד, ואז הוא יכול להיות איתנו פה, וכשהוא ירצה הוא יכול לברוח. לא, אבל כשאתה, הרבה פעמים שמתי לב, פחות, שיש כאילו משיכה, כאילו לחוסר טעם, אבל לא לאין הבדל בין טעם לחוסר טעם. נכון. לחוסר טעם. הוא משך לאין, נכון, לאין הבדל, נכון. למרות שיש בזה גם הרבה הנאות, כי אז אתה גם יכול להלביש דברים, אתה יכול להחליף, אתה יכול לשבת בסרט. אתה יכול לשבת בסרט, ולהגיד לשמוע מוזיקה אחת, ובגלל שאתה יודע שזה רק מוזיקה, אז אתה יכול להלביש על זה מוזיקה אחרת, בדמיון, ולחוות את אותו סרט אחרת. מי שרואה את המוזיקה כמחובר, הוא אומר, אני חייב לפחד, אבל מי ששומע שהמוזיקה זה רק מוזיקה, הוא אומר, אני בוא נדמיין מנגינה אחרת, ונדמיין משהו אחר. גם לא רק לצייר, שאתה הבית. נכון. אפשר חבל לפספס את החוויה בשביל לפרק אותה למדע שלנו. לא, אתה לא מפספס חוויה, אתה מבין את החוויה בצורה אחרת, ואז יש לך פתח לחוויות נוספות. זה לא נכון. אתה כן חווה את זה אחרת. נכון, אבל לא, אתה לא מפספס את כל, אתה יכול לחוות אחרת אבל. אני אתן לך דוגמה, בן אדם נופל ברחוב, חבר פרקינסון נופל נגיד. עכשיו יש לו חוויה, החוויה זה בגלל המוזיקה של המחשבות שרצות לו בראש. אבל אם הוא היה מבין שהמוזיקה הזאת זה רק מחשבות שרצות לו בראש, נגיד אמונות, אז הוא יכול להגיד, רגע בוא נלביש מוזיקה אחרת ואנחנו אחרת את האירות. איזה יפה זה שאתה במוזיקה שלו. אבל זה אותו דבר. כאילו לתי הוא יבין. אני שמח שאהבת את זה. זה גם למה זה שישתמשתי לא נגד, אז... בסדר. הלאה. הדבר השני זה... איזה כיף. זה הדבר השני. אני לפעמים רואה סרטים. אוקיי, דבר שני. בסדר, תגיד. אנחנו רוצים לשאיר אותך בדבר ראשון. אני לפעמים נגיד רואה סרטים, נגיד, שאני לא מבין מה אומרים, כי נגיד זה בשפה זרה, אבל כל חוויית הסרט נבנית רק לפי המוזיקה. יש הפוך, נגיד, שאין לי מושג מה קרה שם, ואני מנסה לפרש את העלילה לפי המוזיקה. הרבה פעמים זה יותר טוב מאשר אם היית רואה את זה, אם היית מבין מה אומרים, זה היה פחות מעניין. נכון, זה הרבה מהאינפורמציה זה משם. כי אז אתה לוקח את הדמיון שהוא פחות מוגבל. נכון, מצד שני לפעמים זה עוזר לך למין יותר דברים כשאתה מבין. אוקיי, תמשיך. אתה יכול לייצר דרך כך דברים. לא משנה. דבר שני שמעניין אותי, כלומר... דרך אגב, אני פותח בית ספר לפרסום ולשיווק ולכל מה שאתם רוצים, אנחנו נעשה את הרבה אחרים. אגב, לגבי מוזיקה, אמרו שמוזיקה זה את השפה, דרך להעביר מידע בלי לסלף אותו באמצע. לסלף אותו בהתחלה ובסוף, לא באמצע. אנשים שמעבירים מידע. טוב, הלאה. כי תבינו, כל מה שמדברים פה, אם אתה מבין את זה באמת, עכשיו אתה בכל תחום, בעיצוב מוצר, בעיצוב בית, בכל דבר שאתה רוצה, זה קשור. בעיצוב בגדים, כי זה קשור, לפי מה מעצבים, לפי איך המוח עובד. אם אני אעשה ככה, הוא יחשוב ככה, אני אעשה ככה. תלמד מקצועות עיצוב. תראה שזה עובד ככה, תלמד פרסום, זה עובד ככה, תלמד קופירייטינג, זה עובד ככה, תלמד... בכל התחומים זה עובד אותו דבר. רק כשהם מנתחים את זה על דברים ספציפיים, הם לא מבינים את זה עד הרמה של השורש. תכף נסביר את זה אותם, הלאה. הדבר השני. בגדול, השאלה, האם אנחנו כבני אדם רואים את אותה קוס, כלומר את אותה... חווים את אותה חוויה של... אתה רואה אותה קוס? אתה בטוח בזה? לא, אז אל תגיד, לא? זאת השאלה בגדול. מה השאלה?
אני חווה איזה מימד שהוא לא ברור לי לגמרי, שכן כבני אדם, אתה יודע, יש דברים משותפים שאנחנו חווים. מה זה משנה לך? אתה, אם אתה מרביצים לך וכולם אומרים לך שזה לא קורה, זה לא אכפת לך. אני אגיד לך למה זה משנה לי. לא. כי... אתה רוצה לדעת מה אובייקטיבי? לא, בגלל שאנחנו מנסים לפתור דברים דרך השכל כל הזמן ודרך ה... לא, זה לא אנחנו מנסים לפתור דברים דרך השכל, זה אתה מנסה לפתור בעיות שאתה חושב על קיומן באמצעות השכל שלך. כן, אני פשוט... שתקשיב, אנחנו דמויות בחלום שלך. אתה חושב שיש לך בעיות, אתה חושב שיש פה רעיונות, אתה חושב שאתה פותר את הבעיות שלך באמצעות המחשבות שלך. מה אתה רוצה? מה שאתה אומר נכון, למה יש כל כך דברים שהם חוזרים באופן כל כך ספציפי, כמו חמש אצבעות, כמו גוף כזה, כמו בחלום דברים משתנים הרבה יותר נזילים. כשהם משתנים, אתה יודע שהם משתנים? אתה לא זוכר שלפני 10 דקות חשבת שיש פה 6 אצבעות? אתה לא זוכר? אז זהו, רגע, סליחה, אתה לא זוכר, אתה לא זוכר? לא, אני לא זוכר. ובחלום, כשאתה נמצא איפשהו, אתה זוכר שאתה רק 5 דקות שם? גם לא, נכון? בחלום, אתה גם לא יודע שאתה בסצנה חדשה, אתה חושב שזה המשך של תחלרמון זמן. נכון. אז אני אומר לך שלפני 5 דקות היית חשברוש, עכשיו אתה פה, רק נדמה לך שאתה פה כבר המון זמן, אבל לפני 5 דקות היית בחלום אחר של חשברוש. טוב, הלאה, רגע, אבל זה שאלות אחרות, מיכל, זה לא קשור. טוב, הנושא הזה סיימנו אותו. תמשיך על זה. אני לא זוכר את זה. טוב, אז אני אוסיף משהו, אחר כך שאלות אחרות. אז אני מסביר שמי שהולך להיות מקצוען בכל תחום, באיך לדבר עם אנשים, בשיווק, מחירות, פרסום, עיצוב, לא יודע, עיצוב ונעליים, כל תחום. בסופו של דבר, זה להבין איך עובד החוקים של, של המוח של הבן אדם באותו תחום. נגיד שמייצרים פלאפון, עושים מחקרים, אם נעשה עיגולים כאלה, אם נעשה את הכפתורים פה, אם נעשה את הכפתורים שם, מה המשמעות הרגשית, מה המשמעות הנפשית, מה המשמעות... הם כאילו מייצרים לך חוויה. הם מייצרים לך חוויה, ויש סיבה למה שמו את המתקן בלונה פארק, למה שמו את המתקן הזה ליד המתקן הזה, למה לא שמו הפוך, למה עשו בגובה כזה, למה עשו 50 ולא 60, למה עשו במהירות כזאת, יש סיבה לכל דבר, וככל שאתה יותר מקצוען, ככה כל פרט יש לו יותר משמעות. לדוגמה, נגיד שעשו מתקן, נגיד של קרוסלה כזאת, נגיד, אז אם מי שיצר את זה הוא חובבן, אז הוא לא עשה בדיקה של איזה מהירות אופטימלית מייצרת חוויה אופטימלית עבור הלקוחות. אבל אם זה מקצוען, אז הוא גם בדק איזה מהירות אופטימלית, אחרי כמה זמן הם מתעייפים, באיזה זווית לעשות את הדלת, באיזה זווית לשים את החגורה כדי שאם הוא יזוז לפה שהוא כן ירגיש קצת זוזה ושזה לא יזוזה יותר מדי. יש את הכל מחושב עד לרמה של הפיקסלים, מה שנקרא. זה הכל זה של מקצוענות. עכשיו פה מדובר... על הרף העליון של המקצוענות, זה להיות הרבה יותר מקצוען מכל המקצוענים בכל התחומים. זאת אומרת, שכאילו אתה לא רואה, אתה כאילו צריך להבין את כל התהליכים, אבל ברמה אחת, לא ברמה אחת, בהרבה רמות עומק. כאילו להבין מה יש לפני החוויות האלה אפילו, איך הן נוצרות ומה הן תלויות, מה הן מייצגות, חוויית בחירה, חוויית אישות, רצון, כל מיני סיפורים. ואת זה לומדים פה. אוקיי, זה הבן